רודי, רודי, יואב, אלעד, הדס, רותי לאחותי המתוקה, אודי, אהוד, הרב אהוד, גיסי הקדוש והנורא, יואבי לצדיק, קדוש, טהור, זך, נורא, היום, אלעדי לזך, מתוק, קדוש, טהור, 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 הדסי למתוקה, מתוקה, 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 קדושה, מתוקה. רותי ואודי מקסימים שלי, אין תמורתכם בעולם, עם ישראל קדוש, אני מבטיח לך שאין אנשים צדיקים וטהורים כאלה, אני מבטיח. עם ישראל ילמד להבין מי זו רותי, מי זה אודי, קדושי עליון. עם ישראל תלמד מי זה היה יואב, הרב יואב, הקדוש והטהור. אלעדי, אין מתוק וקדוש כמוך, אין. הדס, כולה טהרה. רותי ואודי, אתם לא יכולים לדמיין לעצמכם מי הייתם עבורי. זרקור, שום בינוניות, כלום, אפילו כחוט השערה. איזה קדושה, איזה טהרה. כמה ניסינו לספוג מכם אחד מאלף ממודותכם. אודי לא פסק שנייה פיו מדברי תורה כפשוטו, ואיתו בנו הרב יואב פוגל, שעבר על שלוש סדרי משניות. כמה תורה ידעת בעל פה, אודי אהוב, כמה דאגת לאחותי רותי אחרי שהיא ילדה את הדס, השם יקום דמה. לא היית הולך לתפילות כי אמרת, כי אמרת שאתה רוצה להיות עם רותי, לעזור לה. שאלתי אותך, רותי מתוקה, אם לא צפוף לכם בבית עם שישה ילדים, בית קצת קטן, אמרת לי, מה אנחנו צריכים יותר מזה בחיים, יותר מזה, צריך קצת צניעות בחיים. כמה צניעות הייתה בכם. רותי אחותי, רותי אחותי, כמה קיוויתי בשבת שזה לא אתם, למרות שמעיקר הדין צריך לבכות על כל יהודי. בשבת בצהריים ישבתי עם בני בכורי ושנינו בכינו. במוצאי שבת בתפילת ערבית בא בני ואומר לי, אבא, אמא אמרה שקרה דבר נורא. רותי, למה אני צריך לשמוע על מותך ועל מות אודי ועל מות יואב ועל מות אלעדי ועל מות הדס? מילד בן חמש, אמא שלו לא שלחה אותו, אבל הוא הבין הכל. רותי מתוקה, אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, אנו מקריבים חמש עולות, זה לא עולות, זה חמש מלאכים. אמא מתוקה שלי, שמעתי ממך עכשיו, זין באדר, משה רבנו, איש האלוקים, רותי, אודי, יואבי, אלעדי, אדסי, אתם קצת אלוקים, ואומרים שאתם קצת בני אדם. רותי ואודי, אין רגע בעולם שלא היה קשור לתורה וגמילות חסדים. רותי אחותי, מתוקה שלי, איזו אישה מוקעת. הם הבנים שמחה, זו רותי ואודי ושלושת בניה. הם הבנים עצובה, זו רותי ואודי שעצובה.
על תמר, רועי וישי, בוכה עליהם מהשמיים שיהיה להם טוב. הם הבונים עצובה, זו אמי ואבי, שאין כאב בעולם שיכול להכיל את כאבכם. חמש, השם לקחת מאיתנו חמש. עם ישראל, נסה לאסוף קצת מהאמת, מהקדושה, מהטהרה, מהצדיקות, מהטבעיות של קדושי עליון אלו, שאין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. עם ישראל, אתה חזק מאוד, מאוד, כמו רותי אחותי, אשת ברזל. עם ישראל, יש בך קדושה וטהרה, עד בלי קץ כמו הרב אהוד. עם ישראל, יש בך צדיקות ותורה כמו הצדיק הקדוש יואב. עם ישראל, יש בך מתיקות כמו אלעד הלל. עם ישראל, יש בך יופי, תואר, זוך, קדושה, טהרה, כמו הדס התינוקת שלי. אלוקים, מדעת הדין לקחת את הכי קדושים, הכי טהורים, הכי זכים, הכי צדיקים. איך שאמי מורתי אומרת, עכשיו לקחת לנו יד שלמה. אבא, אבי, אבי רכב ישראל לפרשיו. אמא מורתי, איזה צדיקה, כל יום מתפללת עלינו שהקדוש ברוך, כל יום את מתפללת עלינו שהקדוש ברוך ישמור עלינו. נשבר הלב לראות אתכם, אודי מתוק, אתה וילדיך ואשתך תלוו בעזרת השם את המשיח בקרוב. חמש עולות, עוקד והנעקד והמזבח. עוקד, אבא ואמא, אבות ואמאות, נקד, אודי, רותי, יואב, אלעד והדס, מזבח, עולם, ארץ ישראל, יהודה ושומרון, איתמר, מיתות. תן נשמתכם צרורה בצרור החיים.